הזוהר הקדוש, דף היומי. אנחנו לומדים היום בעזרת השם זוהר חדש אחרי מות, עמודים ט' ז' עד י' ח', מאמר חצות לילה, אות נ' א'. דודי ירד לגנו לערוגות הבוסם לראות בגנים וללקוט שושנים. תחזי, כל השירים קודש, ושיר השירים קודש קודשים. כנסת ישראל משבחת ליה לקודש ברוך הוא, ואומרת דודי. הדא עוד הכתיב דודי צח ועדו. עוד נ"א הסולם. דודי רד לגנו להרוגות הבוסם לראות בגנים וללקוט שושנים. לראות בגנים, כתוב למטה לראות, צריך להיות עם עין. בורא, כל השירים קודש, ושיר השירים קודש קודשים. שיר הוא קו שמאל. קו שמאל יש קבלת חוכמה. קבלת חוכמה בקדושה נקראת אהבה. נקראת אהבת דודים. אומר כל השירים קודש, בכל השירים יש אהבה, שהשירים יש קודש קודשים, דהיינו אהבה הפנימית ביותר. כנסת ישראל שהיא המלכות, משבחת להקדוש ברוך הוא, זאת אומרת שהאהבה היא בין כנסת ישראל לקדוש ברוך הוא, ואומרת לו, דודי. מאחד למדנו שכתוב דודי צח ואדום. מדוע היא קוראת לו דודי? על שם אהבת הדודים, כמו אהבה בין איש לאישה. בשונה מאהבת רעים, שזה כמו בין שני רעים, שני חברים, שלא מתפרדים זה מזה. שהיא אהבה מבחינת קומת נשמה ולא קומת חיה. עוד נון בית. עוד נון בית. תחה זה בשעתה דה פרגות לילה, התאר של אוב אחדה ויעול תחות גדפה דה תרנגולה. וקרה, ובאו שעתה קודשא ברוך הוא ירד אל גנו, דהיו גן עדן הילאה, דהית לה לקודשא ברוך הוא. ובאי שעתה התאר תרנגולה דלעילה ואמר, קומו כל אינון דשנתה בחוריון, השעתה היא להתחברה ילתה בבעלה. זכאי הוא כל ברנש דקום בפלגות לילה להתעסקה באורייתא, דקודשא ברוך הוא וכל צדיקאי העצית ולקלה. הדא עוד הכתיב, היושבת בגנים, חברים מקשיבים לקולך השמיעיני. בורא, בשעה שיהיה חצות לילה, שלבת אחת מתעוררת, ובאה תחת כנפי התרנגול, וקורא התרנגול. ובאותה שעה הקדוש ברוך הוא יורד אל גנו, שהוא גן העדן העליון שיש לו לקדוש ברוך הוא. ובאותה שעה מתעורר התרנגול של מעלה ואומר, קומו כל אלה שהשינה בחורי עיניהן. הנה השעה היא שתתחבר האיילה, שהיא המלכות, כנסת ישראל, בבעלה שהוא זעיר אנפין, הקדוש ברוך הוא. אז את זה באר לנו בזוהר ויקל עוד כף א'. אשרי הוא כל אדם שיקום בחצות לילה לעסוק בתורה. שהקדוש ברוך הוא וכל הצדיקים מקשיבים לקולו. היושבת בגנים, חברים מקשיבים לקולך, השמיעיני. זמן מסוגל מאוד ללימוד תורה, לקניית אמונה, ליכולת של האדם להתקשר לקדוש ברוך הוא. לכן, אשרי כל אדם שיעסוק בתורה בחצות לילה.
כן, שואלים, כתוב בשעה שיהיה חצות לילה בלשון עתיד. מדוע בלשון עתיד? חצות לילה זה מושג. כשאדם יגיע למציאות של קו אמצעי, ויתעורר במקום קו אמצעי, ולא רק בבית קווים, אז הוא יוכל לומר שההתעוררות שלו היא התעוררות אמיתית. כי שמה, כשאדם מתעורר בקו אמצעי, במקום של היחד, ולא במקום של ההשתוקקות העצמית שנקרא בית קווים, אז הוא יוכל להתעורר. זה לשון עתיד, כי זה מטרה שאליה צריך להגיד. לעתים אבל הוא כותב את זה גם בלשון הווה בזוהר, לא רק בלשון עתיד, אבל זו מטרה שאליה אדם צריך להגיע. לקום בחצות לילה זה לא רק זמן גשמי, אלא לקום בחצות לילה זה אומר להתעורר למקום של קו אמצעי, שזה נקרא חצות, מלשון חציית המדרגה, שמלכות עלתה לבינה, ונעשה הכוח של מסך דחיריק. עוד נון גימל. עוד נון גימל. ובאי שאתה, אמן די, התעסק באורייתא, איתר הקלה, חתכותא דחסד. ובאי שאתה, הקודשא ברוך הוא, ירד לגנו. למי ירד? לערוגות הבושם. אומן אינון ערוגות הבושם, הדאו דכתיב, בסמים ראש. אומן אינון צדיקים. ובשעה זו, מי שעוסק בתורה, הוא רק עליו חוט אחד של חסד. ובשעה זו הקדוש ברוך הוא יורד לגנו. שהוא מלכות. למי ירד? לערוגות הבושם. ומי הוא ערוגות הבושם? זה שכותב, בסמים ראש. בסמים הוא ירד חוכמה. ראש הוא סוד גר. להרוגות הבושם אם כך, מה זה? להרוגות הבושם זה למקום הגר ששם יהיה אור חוכמה. אלו הם הצדיקים שיש להם אלו המוחין דבשמים ראש. על כן נקראו ערוגות הבושם. מי אז נקראים ערוגות הבושם? הצדיקים, שיש להם את המוחין הללו של חצות לילה, הם שקמים בחצות לילה לשבח להשם וללמוד פנימיות התורה, הם נקראים ערוגות הבושם. דודי ירד לגנו לערוגות הבושם. ירד לנשמות צדיקים, שקמים בלילה, בחצות לילה, ללמוד תורה. עוד נון דלת. עוד נון דלת, לראות בגנים, בגן עדן דלעילה, בגן עדן דלתתה. דיקרה העולם הזה והעולם הבא. ללכות שושנים, מן אינון שושנים, אילן צדיקאי דיתעסקו באורייתא, ואינון דמרחשן אורייתא בסביבתיו. הדאו דכתיב שושנים. אל תקרא שושנים, אלא ששונים. שאפילו בקבר רוחשות תורה. לראות בגנים, גנים לשון רבים, מיעוט רבים, שניים. לכן הפירוש הוא בית גנים. בגן עדן של מעלה ובגן עדן של מטה. גן עדן של מעלה נקרא בינה, גן עדן של מטה נקרא מלכות. שהם נקראים גם הגן עדן של מטה, העולם הזה, וגן עדן של מעלה, העולם הבא. אז כתוב לראות בשנים, לראות בגנים, ללקוט שושנים. מי הם שושנים? אלו הם הצדיקים העוסקים בתורה, ששפתותיהם דובבות תורה. הרי אמרת לי כבר שהם נקראים ערוגות הבושם. זה נכון, הפוטנציאל שלהם נקרא ערוגות הבושם, והיציאה שלהם מהכוח אל הפועל נקרא מבחינת ששון ושמחה, שהם נקראים שושנים. זה שכתוב
אל תקרא שושנים, אלא ססונים. כלומר, שם שונים תורה. לא, אל תקרא שושנים, אלא ששונים. כלומר, שם שונים תורה. שאפילו בקבר, שפתותיהם דובבות תורה. ועליהם נאמר ולכל שושנים. דיינו שלוקט אותם מהעולם הזה, לפני זמנם. מדוע? למה ללקוט את השושנים? למה לוקח אותם לפני זמנם? כדי שלא יחטאו, כמו שיתבהר לפניהם. מדוע התפיסה שלנו הרגילה בעולם הזה, שזה הצלה גדולה לבני אדם, כאשר הם נמצאים בעולם הזה. ואם הציל את האדם מהעולם הזה, זה נחשב לדבר גדול. אבל פה אומר לנו אחרת, שלפעמים הוא מוציא את האדם מהעולם הזה לפני שחטא. בשביל מה הביא אותו לעולם הזה? אם פחותים, אז אולי היה יותר טוב שבכלל לא יבוא לעולם הזה. אלא מדובר על צדיקים שכבר תקנו בעולם הזה, ואולי כבר הייתה כוונתם שלמה והתחילו לעשות תשובה, רק לא סיימו. כבר למדנו שכאשר אדם מתחיל מלמטה את התשובה, משלימים לו למעלה. ואולי כדי שלא יחטאו בשלב האחרון, אז לוקט את השושנים, היות ורואה שכוונתם האמיתית לבוא ולשנות בתורה, וזו בחצות לילה, ולכן כותפם. לא כל אחד שכותף אותו מהעולם, אפשר לומר שהוא צדיק, אלא רק אלה שהם נקראים הרוגות הבושם, והם נקראים שושנים. כן. עוד נונאי. מאמר, למה מתים לפני זמנם? אז קצת הסברנו זה, והנה לנו עוד הסבר. עוד נונאי. אמר לבכי לאינון דהתעסקה באורייתא, קטילון קודם זמנם, ואינון צדיקים דלא חוו. תחה זה יורבה בשעתה דאב הינוק האב הזכאה ולא אב הלחובה. אמר הקדוש ברוך הוא למלאך המוות, זיל ואייטל יורבה בנבט. אמר לו, וכי אלו שעוסקים בתורה, הורג אותם לפני זמנם, שכתוב עליהם וללקוט שושנים, ולימדת אותי באות הקודמת, שללקוט שושנים זה טרם זמנם. הוא משיב. בואו ראה, ירובעם, בשעה שהיה ילד, היה צדיק. ולא היה לו חטא. אמר הקדוש ברוך הוא למלאך המוות, לך והביא לי את ירובעם בן נבט. מה קרה לאחר מכן? בואו נראה את אות נון וב. אות נון וב. בהו שאתה אמרו מלאכי השרת, השם אדוננו מאדיר שמך בכל הארץ. מה זה שמך יהיו אדיר בה והוא צדיק, ענך לבעל זכותי דילי יתה שפע לנה. אמר לאון קודשא ברכו, עיר אהבה דילכון דאשבוקלה, אנא שביקלה. באותה שעה אמרו מלאכי השרת, אדוני אדוננו מאדיר שמך בכל הארץ. אותו ששמך הוא אדיר בו, דהיינו במקרה הזה ירובעם, שאתה, הוא מאדיר אותך פה בארץ בגלל שהוא צדיק. והרי על הזכות שלו, של ירובעם, יבוא לנו שפע. שהרי המלאכים מקבלים גם את השפע שלהם בזכות הצדיקים. אז הם אומרים, כשהוא מושך כזה אור גדול בארץ, אז עזוב אותו. אמר להם הקדוש ברוך הוא, אם רצונכם הוא שאעזוב אותו, אני עוזבו. ובאמת השאיר אותו צדיק גדול פה בארץ. אנחנו יודעים גם על בעל הסולם, שלמרות שגמר את תפקידו פה בארץ והיה צדיק, שגמר את תיקונו, צדיק גמור, בכל זאת
הקדוש ברוך הוא ישירו בארץ, כדי, כי היה לו תפקיד. לא חייב לעשות אותו, זה תפקיד נוסף. התנדבות. יש כאלה צדיקים שנמצאים פה בארץ, שהם בהתנדבות. אפשר לראות את זה גם ביותר קטן, גם בדברים חלקיים, וגם בחיים שלמים. עוד נון זו. סליחה, עוד נון זין. עוד נון זין. ובתר כה נפק לתרבות רעה ואבית רגלה דדאבה, וחטא וחטא את ישראל. אמר לאון קודשא ברוך הוא, הרי כל שפע דאבה יאיב לכון, יתהפך לכון בזוהמה. לא אבה תב לכון, דתאי תלה, אחה בשעתה דאבה זכאי. ואבה הוליף להם, אתה תורייתא. בשעתה היא פתחו כולו ואמרו, צדיק אתה השם וישר משפטיך, ועל דא קודשא ברוך הוא ירד לגנו ללקוט שושנים. ואחרי כן יצא ירובעם לתרבות רע, חיפש כבוד. היה ירובעם צדיק גדול בארץ. היה תלמיד חכם כל כך עצום שכל החכמים היו כעשבי השדה לידו. אז זה חכם כזה גדול חוטא? כבוד. גאווה. קשה אפילו לדבר על ירובעם בלשון כזו, שהיה עצום וגדול עד מאוד. ויצא לתרבות רעה. ועשה בית עגלי זהב, וחטא והחטא את ישראל. התואנה שלו הייתה שקיבל את הרשות. כנראה מהחיה השילוני. קיבל את הרשות לעשות עגלי זהב, ואמר, כדי לנסות, אם הם שומעים בקולי או לא, לא שאני רוצה שיעבדו לזה, רק כדי לנסות. הסיפור, כולם אני מניח שמכירים את כל הסיפור הזה, אין טעם לחזור עליו. אמר להם הקדוש ברוך הוא, למלאכים, סליחה, הרי כל השפע שהיה נותן לכם, נתהפך לכם בזוהמה. מה זה זוהמה? אומר בעל הסולם, זו הימה. וכי לא היה טוב לכם שהייתי מביאו כאן בשעה שהיה צדיק? ומתת היה מלמדו תורה? בשעה יפתחו כולם ואמרו, צדיק אתה השם וישר משפטיך. זאת אומרת, אנחנו התערבנו ורצינו שלא תיקח אותו, כי ראינו שהוא עושה טוב. אבל עכשיו אנחנו רואים שאתה צדקת. ועל כן, אם זו הדרך, אז ירד הקדוש ברוך הוא ללקוט שושנים. דהיינו ללקוט את הצדיקים העתידים לחטוא כדי שלא יחטאו. זאת אומרת שהם עלולים לחטוא. אבל כמו שאמרנו קודם, כאלו צדיקים שהגיעו למדרגה שהם כבר באו ועשו, התחילו לעשות תשובה ולא סיימו, וכוונתם הייתה שלמה, רק היה חסר להם המעשה, והקדוש ברוך הוא מצרף מעשה לכוונה. אבל יש פה דבר מוזר. מדוע הקדוש ברוך הוא מתייעץ עם המלאכים, ועל ידי, בסיפור מוזר, מתייעץ עם המלאכים ואומר להם, הנה, אתם רואים, אני צדקתי. מה, הקדוש ברוך הוא מתווכח עם המלאכים, מי צודק? זה משנה מי צודק, מה, זה לא ברור שהקדוש ברוך הוא צודק? המלאכים עושה דברו. שמש, הירח והכוכבים, וכל ממלכות הארץ והשמיים. כוח וגבורה נתן בהם להיות מושלים בקרב תבל, מלאים זיו, מפיקים נוגה, עני זיוון בכל העולם, אבל הם עושים רצון קונם. מה זאת אומרת
שהמלאכים מתווכחים עם הקדוש ברוך הוא. תשובה, המלאכים הם בית קווים. הקדוש ברוך הוא נקרא קו אמצעי. המלאכים הם כוחות. יש כוחות בעולם של בית קווים. ובית קווים מתווכחים עם קו אמצעי מי צודק. האם חצות לילה או בית קווים. יש לאדם התעוררות מבית קווים. ואני לא יודע כמה כדאי לפתוח את הדיון הזה, אבל אני אגיד רק את זה במשפט או שתיים, בלי שיסקלו אותי באבנים בעזרת השם. הארכי פארכי. אבל כמו שאומר בעל הסולם, באחד מהמקומות, כל עניין של שכר ועונש הוא עניין לקטני אמונה. שמצד אחד, בדרך צריך לחשוב, בדרך של שכר ועונש, אבל מעט, ואחר כך לעבור לצורה אחרת של מחשבה. הצורה האחרת של המחשבה היא מחשבה על פי התכלית שאליה צריך להגיע. וכל המחשבה של שכר ועונש, זה מחשבה שצריך אולי לכתוב תורה או להסביר את התורה בדרך אחרת, בכלל בלי שכר ועונש. כי זו תורת אמת. ולכן פה הוויכוח הוא, האם הולכים בדרך של שכר ועונש? שיש ויכוח. שכר ועונש מעורר אותי לעבודה, כי זה צד השלילה. אני עלול לקבל עונש, אני רוצה לקבל שכר. אבל כבר אמר רבי שמעון בר יוחאי, בצד יתת, בהקדמת ספר הזו, בצד יתת נדמה לי, שיש ג' מיני עירות, והעירה שמה לקבל שכר או עונש בעולם הזה או בעולם הבא, הן עירות לא נכונות. אלא רק בגין דיור רב ושליט. דיינו הקדוש ברוך, שזה נקרא קו אמצעי. האם אני פועל בגלל קו אמצעי, בגלל התכלית, או שאני פועל בבית קווים? זה דרך שהיא דרך שצריך לתפוס אותה. על זה הוויכוח בנפש האדם, תמיד. תמיד, הוא מתחיל לפעול מבית קווים, אבל כשהוא מגיע לבינה יציבה ולהתכוונות למטרה, הוא פועל מצד המטרה שלה הוא רוצה להגיע. טוב, אמרנו מספיק בזה. זה דבר לא פשוט, אני יודע, להגיד שצריך להפסיק לחשוב בצורה של שכר ועונש. רוב הדרשות, רוב המאמרים, רוב התורות, רוב הגמרות ורוב התורה מפורשת בצורה הזאת על ידי חכמים, כי זה בא להמון העם רק לדרך התעוררות, אבל צריך לעזוב את זה מהר ולעבור לדרך אחרת, שהיא דרך יותר ראויה ללכת בה. מאמר שמות מבית ועין בית ונון שערי בינה שבקריאת שמה ורמח תאיבין. זה המאמר הבא, זה מאמרים קצרים. ואנחנו נסיים גם את המאמר הזה היום בעזרת השם. זמננו עוד לפנינו. ברוך השם חזרנו ללמוד בבית המדרש. אותי משמח מאוד, עבירה בבית מדרש. היא עבירה אחרת. עוד נולחת. עוד נולחת. פתח ינוקה ואמר, עמי מה עשיתי לך ומה הילתיך ענה בי. חודשה ברכו בחביבות הדעית לעם ישראל, קרא לאון עמי. מה עשיתי לך, למה עשיתי לך? אלא דתיזדין לבתי כנסיות ולבתי מדרשות, ותסעידו בדנה אחד. הדאו דכתיב, השם אחד. תראו, דווקא בפסוק הזה חזרנו לבית המדרש, בית הכנסת, ברוך השם, שכיוון אותנו הקדוש ברוך הוא לזה, משמח מאוד. פתח הילד ואמר, זה חלק ממאמר, לא מובא פה ההתחלה. עמי, מה עשיתי לך ומה איתיך, ענה בי. הקדוש ברוך הוא באהבתו, את ישראל קרא להם עמי. עמי בשייכות, אתם חלק ממני. מה עשיתי לך? היינו, למה עשיתי לך כך? למה בכלל בראתי אותך, נתתי לך תורה, קירבתי אותך אליי, קראתי לך בני בכורי?
הוצאתי אותך ממצרים, הולכתיך במדבר בהשגחה גלויה, נתתי לך צדיק נאמן כמשה רבנו, שחיבר אותך אליי, נתתי לך אותות ומופתים, כל זה שואל, למה עשיתי לך? אלא כדי שתלכו לבתי כנסיות ולבתי מדרשות ותעידו בי שאני אחד. זה שכותב השם אחד. אהבה. אם אדם מבין שבשביל זה הקדוש ברוך הוא קירב אותו, שואל עצמו, אולי, מה, כל מה שקדוש ברוך הוא רוצה שאני אבוא לבית כנסת ואני אעיד שהוא אחד, הוא צריך את העדות שלי שהוא אחד? התשובה היא לא. הוא לא צריך את העדות שלך, הוא צריך את השותפות שלך. את השותפות שלך לאהבה, כי כשאתה תהיה שותף לאהבה, אז תוכל להתקיים תכלית הבריאה, שזה להיטיב לנברא. ולכן צריך את השותפות שלך. השותפות שלך שתבוא לבית כנסת ותעיד שאני אחד, דהיינו, שאני הוא אחד ואין שני לו. אין משהו כמוני, יש בורא אחד. דהיינו שהוא סיבת הסיבות ואין לו, אין סיבה מוקדמת לו ואין שני בוראים. עוד נונטט. עוד נונטט. תסידו דען אחד ומתעלה על שמה דמם בית הבין, דהינו בפרשת קריאת שמה, מין ואהבת עד והיה. ותעבידו ליחדני עלייכו, והיו שמה כדוגמה שמה דמם בית שמען. למדנו את עניין של קריאת שמה, ופה חוזר לנו על הדברים. אומר תעידו שאני אחד. הוא מתעלה, מתי אנחנו אומרים את זה? בקבלת עול מלכות שמיים. הוא מתעלה על שם מם בית תיבות, שאין בפרשה הראשונה של קריאת שמה. ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך, בכל נפשך, שזה עניין של אהבה, שמעידה על בחינת האחד. שיש מם בית, שמם בית תיבות מראה על שלמות. למדנו מם בית תיבות, או שם מם בית, שזה בבחינת שלמות. שזה בבחינת גלגלת האבסג, למעלה מטבור, בבחינת האותיות. גלגלת האבסג, גלגלת ארבע אותיות, אב זה הוויה במילוי יודין, 10 אותיות, וסג זה הוויה, מילוי דמילוי של הבעיה במילוי יודין וא' בבר, שזה 28 אותיות, יחד 28, 10 ו-4, מם בית אותיות, שזה מראה על שלמות, כי למעלה מטבור יש שלמות. והיה עם שמוע עד ותעשו, לייחד אותי עליכם. ומם בית תיבות אלו הם שם כמו שם מם בית שמות, של מם בית שמות שקראנו בבאהבת, אבל דווקא על דרך הכלים ולא על דרך האורות. כפי שאנחנו לומדים בסוד, בחלק י' בהסתכלות פנימית, יש שם מם בית דאורות, שם מבחינת טל אורות, י' כ-ו' שבאים מלמעלה, בלי היכונה, רק מבחינת האורות, מי נגנזה ברדלה, ובית אקה שבאים מלמטה, שאקה זה 21, בית אקה זה 42, אבל בית האקה האלה זה בחינת מם בית דקלים. גם למדנו הפרש בין יסות, שהוא למטה מחזה, שהוא שם מם בית דקלים, אולי אני מעריך פה יותר מדי, סליחה, אז יש שם מם בית שמות בפרשה השנייה של ואהבת, בפרשה השנייה של קריאת שמה, שזה והיה עם שמוע עד ותעשו.
ובהמשך שם יש עין בית שמות. אז מין ואהבת ועדה ושמוע יש מין בית שמות. ויש עין בית תיבות, עין אומר את זה בסמך. אוקיי, עוד סמך. עוד סמך. ובשמע דעין בית תבין, דעית בפרשת קריאת שמע, מין והיה עד ושמתם. ובשמע דחמשין תבין, מין ושמתם, עד סוף פרשתה. יחושבן שערי בינה. ובשמע דעין בית, מין ויומר, עד סוף הפרשה. ובשם עין בית תיבות שיש בפרשת קריאת שמע מין והיה עם שמוע עד ושמתם את דבריי. ובשם של 50 תיבות שיש מין ושמתם עד סוף הפרשה כחשבון 50 שערי בינה. ובשם של עין בית תיבות שיש מין ויומר עד סוף הפרשה, שלמדנו את זה על פי מה שיש בגן עדן. דרך זה קונים את ההיכלות והחלונות והמדורים שיש בגן עדן. כנגדם יש גם בגיהנום. מי שלא מכוון ולא אומר קריאת שמע. אז יש לנו שם מ"ב, עין בית, עין ועין בית. כמה זה יחד? בואו נעשה חשבון. מ"ב ועוד עין בית. כמה זה? 42 ועוד 72. 114. ועוד נון. 164. ועוד עין בית. 164 ועוד 70, 234. ועוד בית, 236. עוד סמך א'. כן, בבקשה. מה ההבדל בין השם עין בית הראשון לשני? שם עין בית זה בחינת חוכמה. השם עין בית, למדנו את זה בקריאת שמע. אני חוזר לשם להסתכל, כי שם הוא פירש את זה. אני רוצה לתת לך תשובה מהימנה. איפה זה היה? במאמר על גן עדן וגיהנום, בתחילת פרשה, אמר שיש החלות, מבית החלות, עין בית חלונות, 50 מדורים, ועין בית מדורים אחרים שמרוקמים בכמה צבעים. מה אומר שפה ההבדל? השם עין בית תיבות של פרשה רביעית, הוא לא הסביר את ההבדל ביניהם. לא, הוא לא מסביר לנו פה את ההבדל ביניהם. כמדומני שבחינת עין בית לא בטוח שזה ככה, אני לא אגיד, הוא לא מפרש, אני לא יודע. הלאה. עוד סמך א', והנה נער בפרשייה, אני מיות בית תבין, דעית בקריאת שמע, טרין ייחודין אילאין. התאבידו כולו מתן וארבין ותמניה כחושבן רמח איברים. וכל אין אשדה יקרה קריאת שמע כתקה יאורות, כל תיבה ותיבה משפיע בכל איבר ואיבר דילה. והנה אשלה יקרה קריאת שמע ביממה ובלילה, כל איבר ואיבר דילה יתמלא מן רוח רע. מכל מילין ומרין בישין דאלמה. עוד סמך א', ורש למדבב תיבות, כשעשינו חשבון, יצא לנו שמם ב' ועוד עין ועוד עין ב' ועוד עין ב', סליחה, מם ב', עין ב', 50 תיבות ועוד עין ב', רש למדבב תיבות, שבארבע פרשיות אלה, עם י' ב' תיבות שיש בקריאת שמע,
קריאת שמע, ובפסוק, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, שבכל אחד מהם יש שש תיבות, יחד י' ב', שם ב' ייחודים עליונים של זעיר אנפין מבחינת שמע ישראל, מבחינת ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד מבחינת המלכות, שם ב' ייחודים, רש למד ו' ועוד י' ב', יעשו כולם רמח תיבות כנגד רמח איברים שבאדם. וכל אדם שיקרא קריאת שמע כראוי, כל מילה ומילה שבקריאת שמע משפיעה על כל איבר ואיבר שבו. זאת אומרת שצריך לקרוא קריאת שמע כראוי. מה זה כראוי? א', מבחינת הפשט, יש עניין לא להחסיר ולא להעדיף שום מילה. להגיד את כל המילים כראוי. זה מצד הפשט. מצד הכוונה, לקבל על עצמו בכוונה גדולה עול מלכות שמיים. ולומר את כל המילים הללו לא מטעם שכר ועונש, אלא מטעם התכלית הרצויה לאדם לפעול בעולמו של הקדוש ברוך הוא. ומי שיודע יותר, צריך לכוון יותר. כל מה שלמדנו מקריאת שמע, כדאי, מי שיכול ללמוד את עניין של קריאת שמע בעץ חיים, בשאר הכוונות, בקרחת. ואם אדם אינו קורא קריאת שמע ביום ובלילה, בכלל לא קורא, זאת אומרת, לא מקבל על עצמו עול מלכות שמיים, אלא עושה, קורא להשם, אבל רק מטעם רצונו שלו. כל איבר ואיבר שבו יתמלא מרוח רעה, ומכל הדברים הרעים ומחלות רעות שבעולם, לא מדובר על קורונה או על מחלות גשמיות, אלא מדובר על חולי רוחני שמנתק אותו מהקדוש ברוך הוא. חולי זה ניתוק מנותן החיים, שעושה אותו חלל, שנלקח ממנו החיים. עוד סמך ב'. עוד סמך ב', אמר ינוקה, תלת תבין אינו דחזרין מן קריאת שמע, מן רמח תבין. ובמי שלימו אמר, אנא שמענה מאבא, אם השם אלוקיכם אמת, והשליח ציבור חוזר בקול. אמר הילד, ג' המילים החסרות בקריאת שמע, מרמח תיבות, במה הן מתמלאות? שואל שאלה, למה צריכים למלא אותם? כי חסר שלוש תיבות, כדי שזה יהיה רמח. אבל למה חסר שלוש תיבות? הרי הוא עשה חשבון קודם, שזה יוצא רמח. למדנו מם בית ועוד עין בית ועוד עין ועוד עין בית. אלא מה שחסרות באמת ג' תיבות והן מתמלאות ביומר, הן מתמלאות. אומר, אמר, אני שמעתי מאבי שהן נשלמות עם השם אלוקיכם אמת. שהשליח ציבור חוזר בקול, אבל כל אחד שקורא קריאת שמע, צריך לדעת שצריך להיות שליח ציבור ראוי. אם שליח ציבור לא יודע לכוון, להוציא ידי חובה את הציבור, עדיף גם שכל אחד יאמר לעצמו, השם אלוקיכם אמת, ולא יסתמך על שליח הציבור שאינו בקי בלכוון על השאר. אבל אם זה שליח ציבור שידוע, שמכיר שצריך לכוון, אז יסמוך על השליח ציבור. עוד סמך ג' א'. עוד סמך ג' א', פתח סבא דינוקה ואמר, עיר קטנה ואנשים במעט וגומר. הוא מצא בילד מסכן חכם וגומר, תחה זה עיר קטנה עד התיבת תנוח. ואנשים במעט אלו אשתו, בניו ונשי בניו, וחיות ועופות ובהמות. הוא בא אליה מלך גדול וסבב אותה, זה יצר הרע. הוא מצא בה איש מסכן וחכם, דנוח, ומילת הוא את העיר בחוכמתו. פתר זקנו של הילד ואמר. זקנו של הילד ואמר.
עיר קטנה ואנשים בה מעט וגומר. הוא מצא בה ילד מסכן וחכם וגומר. בואו רואה. עיר קטנה זוהי תיבת נוח. ואנשים בה מעט, אלו הם אשתו ובניו ונשי בניו וחיות ועופות. ובהמות. ובא אליה מלך גדול וסבב אותה. מי זה מלך גדול? זהו יצר הרע, המים הזדונים. הוא מצא בה איש מסכן וחכם, זהו נוח. ומילאתו את העיר בחוכמתו, שמילאת את כל העולם. כשאומרים לנו את הפירוש הזה, שעיר קטנה ואנשים במעט זה, אומר, אתה צריך לדעת שהפירושים תמיד הולכים כך, שאומר לנו את הדבר הכללי, שזה עיר קטנה ואנשים בזה סוד, וזה מתלבש גם על המציאות הזאת שהיה בנוח. אפשר ללמד את זה על עוד מציאויות שהיו בסיפורי התנ"ך. גם בסיפור הזה ובעוד סיפורים, אם נראה את המקשר ביניהם, אז נבין מה אמרו לנו בסוד הזה, שעיר קטנה ואנשים ברבים, ואנשים במעט. צריך לראות על כל... טוב, מה שאמר כאן. צריך להגיד על צמצום בית, שזה נקרא עיר קטנה, שמלכות עולה לבינה. ואנשים במעט, זאת אומרת שכל הצד של האיש הוא רק בקטנות. ויש שם איזשהו צדיק שמוכן להיות מסתפק במועט, ולעבוד בלי מבחינת האחב דקלים. ובזה הוא מציל את כל המדרגה מהקליפות שנאחזות באחב שנפולים בביאה. זה הסוד של עיר קטנה ואנשים במעט. אז עד כאן הסתיים המאמר. ניתן פה שאלות חזרה. שאלה ראשונה. מתי ישנה חשיבות ללמוד תורה מבחינה פנימית? שאלה שנייה, מדוע הורג הקדוש ברוך הוא את אלה שעוסקים בתורה בחצות לילה לפני זמנם? אולי תוסיף בשאלה, מדוע לעתים הורג וכדום והלאה? שאלה הבא, מהי ההתנצחות בין הקדוש ברוך הוא למלאכים? מי צודק? באות נון וו, נון זין. כיצד מחולקת לתיבות קריאת שמע, ועל מה מעידים תיבות אלו? או כיצד משלימים אותם לרמ"ח. שאלה הבאה, מהו סוד עיר קטנה ואנשים במעט וגומר? עד כאן היום, תודה רבה.